היידה. ברוכים הבאים לפודקאסט בצהוב שחור. ברוכים הבאים, פודקאסט בצהוב שחור. פרק 47, אנחנו מתקרבים לפרק ה-50. אנחנו מתקרבים גם ל-48. הולך להיות משהו מרגש ב-50, אני אומר לכם. אוקיי. אני מרגיש את זה. אתה מתכוון להפתיע אותנו? תלוי מה יעשו בטח. לא, מוצ'יק מת על זה שהוא לא צריך לעשות כלום. הוא יהיה מרגש כי ננצח את חיפה בעזרת השם. תמיך לי קצת האוזניות, חזק לי. חזק לך. ככה טוב? מה, הגברת? סליחה. ככה טוב? שחק, זה המקצוענות. טוב חברים, פרק 47, אנחנו איתכם, אתם איתנו, ואנחנו חכים שתצטרפו אלינו ככה בפייסבוק, שתוכלו להשתתף איתנו, ככה נהיה מין מסורת כזאת. אנחנו נדבר גם על המשחק מול מכבי, אנחנו נדבר על המשחק שיהיה לנו מול חיפה, אנחנו נדבר על כל הדברים שהיו בעצם השבוע ממחאת האוהדים, דרך המכתב של יוסי, דרך המכתב של משה, דרך כל מה שהיה במשחק ומסביב לו. מצוין. ונקנח כמובן בפינות הקבועות שלנו, שאלות מאזינים, בי מנג'ר, והכל כאן ישיר בזר מן העבר יש לנו גם היום. ללא עריכות וללא דאווינים. אני פרומו. כן. טוב חברים, אז אנחנו מתחילים. בואו תנו את ה, קודם כל את ה, ככה בכמה שורות, ואז אנחנו נתחיל להעמיק. התרשמות כללית, מה שאתה. התרשמות כללית, עידן צל הדרך. תקשיב, אני קודם כל ראיתי המשחק. רגע, עזור, אומר, אני לא רוצה לי. בבקשה, דף. דבר רק למיקרופון. דף. כן. אני אשמעו גם במיקרופון. רשמתי, during the game, notes. כל הכבוד, כל הכבוד. אני לא תגיד, אני לא רוצה לי עוז. יאללה, התקדמנו. יש לי פה טאבלט, אבל אני שם דף לפניו. פרק 50, נזכר להיות רציני בפודקאסט. יאללה, חבר'ה. טוב, ביתר ירושלים, מכבי תל אביב אתמול היה משחק בטדי, אם יש ספירה של קהל, אז היה רק שני אוהדים. סיבה מחזור. לא יודע אם אתה רוצה לדבר על זה או לא אחר כך, אבל בוא נדבר על המשחק רגע, לדעתי. קודם כל, ראינו ביתר אחרת מזאת שראינו בשני המחזורים קודם, צריך להגיד את זה. גם נגד הפועל באר שבע, שעוד היינו בסדר יחסית, ככה, ככה. ונגד הפועל תל אביב בכלל נראה נורא מאוד. אתמול לפחות היה רצון, הייתה מחויבות, אי אפשר להגיד שלא הייתה מחויבות. הייתה גם קצת שכונה, כן, ב-20 דקות האחרונות, כל אחד לקח כדור והתחיל לרוץ קדימה, בלי סדר, בלי משמעת. אפרופו מאמן, בטח יעלה פה הרבה עוד הנושא הזה היום. אבל סך הכל, הרגשה כללית במילה מה שנקרא, אני חושב שיצאנו בסדר, נכון להיום. כאילו, מכבי תל אביב באו אז אנחנו גרמנו להם גם לראות רע, בוא, צריך להגיד את זה, אנחנו גרמנו להם לראות פחות טוב, ברור שגם יש עניין שכבר נגמרה הליגה, ושבוע שעבר הם היו בפיק, וקשה לשמור על משחק חסר חשיבות כזה, כמו שהיה להם אתמול, מבחינתם לפחות, ולהביא ככה יכולת נדירה, ואנחנו היינו סבבה, כאילו, היה בסדר, היינו יותר מאיימים ממכבי, היינו יותר טובים לדעתי במשחק הזה, 0-0 זה משקף, אבל גם אם היינו אחד במשחקים מנצחים 1-0, זה היה אפילו עוד יותר משקף. מושיק? אני אגיד לך מה, המשחקים האלה הם תפורים לרוני לוי. כי אתה לא משנה אם זה בבית או בחוץ, בטח שאין לך קהל, והוא אלוף בלבוא אנדרדוג, ולעשות יותר לצופף ויותר לשמור, וכאילו יאללה, עשינו הישג 0-0 נגד מכבי. אתה מבין? משחקים שאנחנו צריכים ליזום, ושאנחנו צריכים להיות יותר, מה שנקרא, משפיעים על המשחק, והמשחק יותר בטר, אז זה היה פחות נראה טוב. ובמשחקים כאלה, אז לא תמיד, דרך אגב, היו כאלה גם בעונות, בתחילת העונה שלא היה ככה, אבל במשחק הזה, הרגשתי כאילו, אמרתי, יאללה, זה בדיוק משחק לביתר, הוא יוציא 0-0, אולי אפילו נגנוב פה איזה ניצחון. עידן, חשבתי שיהיה ניצחון, תודה. חשבת, שמת בווינר כמה? 3-1. אני עשיתי סינגל 2-0 לביתר. אמרתי, לא, אמרתי כי המשחקים האלה נעשה בונקר, נגנוב גול, הם יצאו, נוכל להקוץ יותר. זה מה שחשבתי ככה בתסריט האופטימי שלי לפני המשחק. אבל בגדול, לפני שניכנס לנקודות יותר ספציפיות על המשחק, בגדול זה משחקים שמתאים לרוני לוי, אבל זה גם משחקים שמתאים ליוסי אבוקסיס, וזה לא מה שאני רוצה לראות בביתר. בדיוק. אני אגיד שאני אתה בטדי, רגע, אתה בטדי, לא יכול, גם נגד מכבי תל אביב, בטח שזה לא משחק קובע בשבילה, לא יכול
להתבטל, קר. מה זה להתבטל? אתה צריך להיות הדומיננטי. אי אפשר להסתפק בתיקו הזה, ואנחנו היום... בכל מגרש, חוץ מבחוץ נגד חיפה, בחוץ נגד ראשי, בחוץ נגד מכבי תל אביב. חוץ מזה, אתה צריך בכל קבוצה. כן, אבל מכבי תל אביב באים לטדי, אתה אומר, בסדר, כאילו, אבל עדיין, אתה חייב... יש אנשים שדיברו גם על 5-6-0, כן? ראינו את זה. למי, למכבי? כן, ברור. די, אל תהיה, עכשיו, אל תהיו... טוויטר היה גואש ורועש בזה שמכבי הולכים לתפור לנו את החיים. בסדר. זה לא... בסדר, תשמע, מכבי קבוצה... אין מה להגיד, מטורפת. איביץ' מה שעשה שם, מסיעים שאני לא יודע אם היו כבר פעם דבר כזה. הוא שנתיים במועדון, הפסיד פעם אחת בגרבג' טיים. והוא לא הפסיד בחוץ כבר שנתיים, מכבי לא הפסיד בחוץ כבר שנתיים וחצי, עוד לפני שהוא הגיע. זה הזיה, והפסד שלהם לביתה. לא, היא קבוצה מטורפת, כאילו. הבדלי רמות משמעותיים מאוד. אני מרגיש שהשחקנים אתמול, כאילו, ממש רצו... להחזיר. להחזיר על מה שהיה מול הפועל תל אביב, ואכן יצא להם. ואני מעל כולם שם את עידן ורד כרגע, בתור זה ש... לא, בתור זה שאכל את הדש ורצה הכי הרבה. אוקיי? ברמת הרצון אין ספק שהוא רצה. ברמת היכולת... היה טוב לדעתי. היה טוב בעיניי. לא, היה טוב, אבל לא... מבחינתי... היה אש לדעתי. מבחינתי, ורד גם היה מסוכן, הוא בא, הוא רץ, לקח כדור, התקפות שלמות עברו דרכו, כשהוא בא... ל-16 שלנו, עד ה-16 שלהם, הכל עובר דרכו. אתה שמת לב שזה יותר קרה לקראת הסוף? מה קרה לקראת הסוף? הוא עבר לאמצע פשוט. נכון. ואז הוא היה הרבה יותר מעורב, אני לא מסכים. הוא צריך לשחק שם. אני רוצה, אני לא מסכים. זה שקרה לקראת הסוף זה נכון, אבל גם בכל המשחק הוא היה אחד הדומיננטים, באמת, הוא ואלי היו הכי דומיננטים. מדבר על מצטיין, יש לי שלושה לפניו. סבבה, אבל אני חושב שיש לו חלק, דרך אגב, ואם אתה מצפה מקפטן שיבוא ויראה גם לצעירים וגם ללא צעירים, מה זה מחויבות ומה זה רצון לנצח 90 דקות. הבן אדם, גם כשהוא היה עייף מאוד מאוד, נתן את התחת ואמרתם לי כבר בוואטסאפ, בקבוצה שלנו, שהוא כבר היה כאילו גמור מהעייפות בדקה 70, והוא כבר הולך להתחלף, והוא המשיך ונתן, אין ספק ועוד ספרינט, ועוד ספרינט. אין ספק שהוא נתן את הנשמה יותר הנשמה. מכולם. יותר בטוח, מכולם, אני אומר בטוח. את זה. כן. אז מצד שני אפשר לראות, וזה ברור לכל בן אדם שמבין כדורגל ויודע כדורגל, כשדן גלאזר לא משחק במכבי תל אביב, זה מכבי תל אביב אחרת לגמרי, ולא סתם, שלושת המשחקים היחידים שהוא לא שיחק השנה במכבי, הם לא ניצחו. כן. אז זה נקודה שאני שמחתי כן, מאוד זה, לדעת שגלאזר לא משחק, אבל, לא, עזוב, האמצע זה לא היה שלו, אותו אמצע. זה לא שהמחליף שלו, לא אותו דבר, לא אותו דבר. אתה יודע מה? אני, אי אפשר לדעת את זה, אבל אני באמת חושב ומרגיש שגם עם גלאזר, זה לא היה נגמר אחרת. בסדר? לא היה נגמר אחרת. אי אפשר לדעת, שוב, זה... האנרגיות של ביתר אתמול היו טובות. היו טובות. בכל מקרה, מה שאני, הנקודה הכי חשובה שלי, זה שבעצם השחקנים באו ונתנו הכל, אני עדיין מאוד מאוד מאוכזב מהניהול של רוני לוי במשחק הזה. מאוד מאוכזב, אני חושב ש... מי, כאילו, בחרת את הרכב הנכון, יאמר לזכותו, ואני אמרתי, אל תצפו לראות צעירים כל עוד רוני לוי בתפקיד, למה? כי כל משחק הוא יעלה עם ההרכב הכי חזק שלו, וזה לא מעניין אותו מי זה יהיה. מה אתה אומר? שנייה, תן לי לסיים. הכי חזק שלו, למה? כי יש עניין... הכי חזק שלו בעיניו. לא, גם לא. הכי חזק על הנייר, למה? רק בגלל שגובה הפיצויים פה על הכף. חבר'ה, אתם סותרים את עצמכם. למה? כי אנחנו כבר, גם אחרי הגביה, וגם אחרי הפועל תל אביב, אמרנו שהוא יכול לעלות עם עידן ורד, והוא לא עלה איתו, והוא שומר את אלירן עטר לגביה, הוא לא עלה איתו, והוא לא עלה עם הרכב הכי חזק, כי הוא חשב שיהיה בסדר. אמרנו את זה. אז להגיד שהוא עולה עם הכי חזק לא נכון, להגיד שהוא לא עולה עם צעירים כן נכון, זה איפשהו באמצע. הוא כן חושב על הרוטציות ועל שנייה, לא מדבר על מה שהיה עד הפועל תל אביב, אני מדבר מהמשחק האחרון, הוא עולה, כל משחק הוא יעלה עם הרכב הכי חזק, למה? כי אם הוא יפסיד את שאר המשחקים, ככה הפיצוי הוא ידרוש יותר נמוך. מה זה ידרוש? אתה יודע? לפי הרעיון שלו בסוף ה... יהיה פה מסע ומתן שאם הוא יפסיד את המשחקים עד סוף העונה, אז הוא יקבל פחות מאשר אם הוא ינצח את המשחקים עד סוף העונה, אתה מבין? אני חושב שהבעיה שלו זה קצת לפה, קצת לשם. אז אני אומר לך חד משמעית שזה מה שיהיה. והכל נע על הפיצועים שהוא יקבל. הוא לא רוצה להמשיך, מה? ראינו את זה אתמול. הוא לא ממשיך, הוא לא ממשיך. השאלה איך אתה נפרד ממנו. אתה קובע, אתה לא אומר. איך אתה נפרד ממנו כלכלית? כי אתה צריך לשלם לו את כל העונה הבאה. אתה יודע מה, זה לא שאלה וזה לא עניין שלנו בכלל. מה אכפת לי? בסדר, לא, אני אומר מה השיקולים שלו לפתוח עם הרכב הכי חזק ולא לשתף את זרגרי לצורך העניין. למה אתה חושב? לא לשתף צעירים. אתה עוז, לא רוני לוי, אתה חושב שאם זרגרי היה משחק אתמול במקום אחד משחקני הקישור היינו נראים פחות טוב? לא. גם אני לא חושב ככה. אני חושב שכן. אני לא חושב ככה. אתה יודע מה, אולי במקום חנן רק.
נכון. זה נדבר על זה. אבל ביתר שחקו טוב אתמול. אני מדבר על זה שעד דקה 50-60 אני הייתי מבסוט. מדקה 60 אני רואה עייפות שאין לתאר, כאילו משהו מדהים. כאילו הקורונה נתנה את אותותיה ופשוט קורסים מהרגליים. גרסיה כאילו... בוא נדבר חמוץ מתוק, אתה לוקח לי את הכל. סליחה, גרסיה עומד להיפצע. רואים עליו, אז אחי, תעשה... את החילופים כבר, תעשה את החילופים כבר, זה לא הגיוני דקה 88, אתה עם שני חילופים, לעומת חמישה של מכבי תל אביב, מתוך חמישה שיש לך. אני לא מצליח להבין, אני לא אבין את זה לעולם, ואם ייפצו לנו שחקנים, זה נטו זה. טוב, לא יודע, אני מקווה שלא ייפצו, ואני מביא את התסכול שלך, טוב, בוא נדבר על זה. בוא נתחיל עם החמוץ מתוק שלך, מושיק. אני אתחיל עם החמוץ שלי, כי אתה עכשיו הרמת לי, אז החמוץ שלי... נראה לי זה obvious, אבל החמוץ שלי זה החילופים, נו. תחיל רבק, באמת, השחקנים נופלים מהרגליים. תעשה חילוף, תכניס דם צעיר. די, מספיק. עוד פעם, החשש הזה של לא להפסיד יותר גדול מלרצות לנצח. ראית שמכבי לא ביום גדול. ראית שאולי יש הזדמנות לעשות משהו. תכניס, תאמר קצת, תכניס את, אתה יודע מה, את שלומי אזולה יותר מוקדם, תכניס את זרגרי, תכניס את, איך קוראים לחלוץ הצעיר הזה? רוי דוגה. דוגה. תכניס קצת, תנסה משהו, תאמר, אתה יודע מה, אנחנו מרגישים, הוא לא ימשיך. בסדר? המועדון לא רוצה, הוא לא רוצה. זה, אבל זה בדיוק מה שאמרתי, מוש. אז בדיוק, אז אם הוא שלי, יפסיד את שאר המשחקים, זה יפגע לו בפיצוי. זה לא יפגע לו בפיצוי. זה יפגע לו בפיצוי. סיכמתם על זה לפני שני פרקים שביתר בכל מקרה יגיעו לאירופה? כן. אז הוא מקבל חוזה, אז יש לו חוזה. בסדר? אז הפיצוי צריך להיות משהו פחות. זה לא עניין שזה... מושיק, תדמיין שני סנריואים. אחד שהוא מפסיד עד סוף העונה. שנייה. שנייה, אם הוא מפסיד עד סוף העונה, הוא וחוגג יושבים, סוף העונה אומרים, טוב, צריך להיפרד. אוקיי, אז תקשיב. ואז חוגג אומר לו, אחי, תראה את הקבוצה, אתם רק מפסידים. על מה אתה רוצה? אני תלו לחוזה. לא, לא, לא. תסתכלו על כל העונה, לא יסתכלו על הפלייאוף העליון. נגיד שאתה צודק. ביתר יפסידו עד סוף העונה, ואיך שהוא יגיע לאירופה, כי הפועל תל אביב לא, כי באר שבע יקבלו גביע, כי אני לא יודע מה. יגיעו לאירופה, רוני מגיע חוזה. כי אם זה מסוכן, אני לא יודע אם מסוכן מקום שלישי או הגעה לאירופה. אם זה הגעה לאירופה, נגיד הוא יגיע לאירופה, מגיע לו חוזה. הוא יכול להגיד, בלי קשר לאיך נראה את סוף העונה. הוא יכול, אבל זה לא יקרה, יש פה ג'נטלמניות, יש פה הסכם בין השניים. אם יש ג'נטלמניות, תעשה טובה ותגיד תודה, תלחץ ידיים, לא צריך. יכול להיות שזה מה שיקרה, חבר'ה. הוא רוצה לעשות, אבל עדיין לא יקבל את הפיצוי. אתם מדברים כאילו אתם, אחד מכם זה משה חוגג ואחד מכם זה רוני לוי. חלאס, אני משה והוא חוגג. יותר מדי ספקולציות. כאילו, בואו נתקדם. טוב. עידן, אתה יכול להוריד את הבהירות במסך שלך? כן. תודה. בקיצר, אז החמוץ שלי זה החילופים והחוסר תעוזה של רוני. במקרה הזה תשחק, תהיה אמיץ. אתה מוכן, אתה יכול להסביר לי את החילוף הזה בדקה 99? לא, רגע, זה החמוץ שלי, אז בוא נדע. טוב, עידן. תגיד את החמוץ שלך, עידן, מה החמוץ שלך? אני, החמוץ שלי זה החילוף בדקה 96. לא, תקשיב, זה כאילו מצחיק או לא מצחיק, אני לא יודע מה. זה לא מצחיק, זה עצור. הבן אדם נכנס. אני ספרתי עד 4, והשופט שרק לסיום, עכשיו זה היה ברור שזה מה שקורה. הוא הספיק לרוץ מהחילוף עד לאמצע. אל תכניס אותו, זה סתם, לא יודע, צעיר, לא צעיר, זה יכול, זה פוגע בו, והרשת היום מדברת על הדבר הזה, לא תורם לשחקן שום דבר. במקום להרים אותו, אתה מוריד אותו. וואלה, אני אומר לך, אני לא אהבתי את זה בכלל, לא מכובד בכלל לדעתי, להכניס שחקן דקה 96, זה כבר באמת לא משנה שום דבר, אתה גם לא מעביר זמן. מה היה קורה אם היה מכניס אותו 86? לא היה קורה, גם חנן ממן הוא היה באמת חושך, מה זה חושך, זה אפילו לא מילה, ואני בעד הייתי תמיד חנן ממן, אני תמיד הייתי בעדו. היה לו משחק גרוע, אז תגיב. תן לילד, גם אתה יודע מה, הקהל. קורה ששחקן לא תופס יום טוב. אפילו לא יצעקו עליו, אפילו לא יצעקו לו בוז. אבל אני אומר, גם ברשתות נגיד אחר כך, זה הרי מושפע, אנשים מושפעים מזה. בסוף הקהל... אוי לנו, הם מושפעים. לא, בסדר, אבל בסוף הוא נואב את זה שהוא... לא נגיד, אתה יודע מה, עלית עם הרכב הכי חזק שלך, אני מכבל את זה, אני אוהב את זה גם. אבל אתה רואה שחנן לא טוב, תכניס את זרגרי, סבבה, תן לו 20 דקות בסוף, תן לו, מה עשית? סטנדינג עובד של עידן ורד, דקה 96? כאילו למה? זה היה לו לעניין בעיני כולם. אתם רוצים להגיד את המתוק שלכם? כי אני החמוץ מתוק שלי זה משהו אחר. זה אותו דבר, סתם. מה אתה דבר, מושיק? טוב, אז אני, המתוק שלי זה, שוב, בנאלי קצת, אבל ההקרבה של השחקנים. ראיתי שהשחקנים רוצים. רוצים להחזיר, ועל החרפה שהייתה נגד הפועל תל אביב, לא מרחיב יותר מזה, פשוט באמת ראיתי שהרצון, ועידן ורד מעל כולם בלט ברצון, ואני חושב שזה המתוק שלי מהמשחק הזה, ועל מצטיין ועל שחקנים תכף אני אדבר. עידן? אני, המתוק שלי, זה גם שביתר עברו עכשיו שבועיים, ובייחוד השבוע האחרון, קשים, מבחינת אחרי ההפסד לפועל תל אביב, וכל הרעש וכל זה, אתה רואה, אתה לא רואה
מחדר הלבשה יוצאים, לא יוצאים שטויות, אין קשקושים. זה נראה כאילו החבר'ה, השחקנים מגובשים, ויש חדר הלבשה באמת בריא, אחרי באמת הרבה מאוד שנים של הדלפות ושל דברים, אנחנו לא שומעים את זה. ודווקא עכשיו, אחרי הפועל תל אביב, אני בא ואני אומר את זה כמתוק, כי זה לדעתי יכול היה להיות טריגר, ועדיין אנשים פה מכבדים אחד את השני, ואני אוהב את זה, כי זה גם מראה על הבנייה ועל טווח ארוך, שאנשים מכבדים אחד את השני, אני אוהב את זה. אוקיי, המתוק והחמוץ שלי הם שניהם קשורים ליוסי בניון, וזה אנחנו, יוביל אותנו פשוט לאייטם הבא שלנו. המתוק שלי זה ההתנהלות של חוגג, בכל הבלגן הזה, כל ה... בעצם... באמת סוג של בלגן, גם בתקשורת, גם אצל האוהדים, יודעים, לא יודעים, כן ימשיך, לא ימשיך, עם רוני, בלי רוני, הוא בא ואומר, אני מאמין ביוסי בניון שימשיך, ואני רוצה עוד שנתיים בנוסף לשנה. אני מאוד מאוד אהבתי את המהלך הזה. אנשים, בטח יש כאלה שרימו גבה, אני אוהב את העניין הזה שיוסי אולי הוא בלי ניסיון, אבל יש לו מוטיבציה ורצון להוכיח, ולהראות שהוא שייך לרמות הגבוהות בארץ לפחות, ואני חושב שההחתמה הזאת מצוינת, וזה נותן לו גב עוד יותר, להמשיך ועוד יותר בוא ביטחון נראה להמשך. בוא נראה שתהיה החתמה, כי עוד לא נסגר. אם הוא יסכים כמובן, yeah. הכל בכפוף לזה שהוא יסכים. עכשיו, החמוץ שלי זה המכתב שהוא כתב ביום, אם אני לא טועה, יום שישי? חמישי או שישי. חמישי. חמישי. לא לעניין בכלל, מבחינתי אני מעריך את יוסי. לגמרי, אני לא מהמתלעמים, אני חושב שהמכתב הזה היה פשוט על גבול השעורייתי, מאיך שאני ראיתי את הדברים, מאוד התבאסתי לקרוא את המכתב הזה. אתה בא ואתה מתחיל לתרץ ולדבר על כמה אנחנו לעומת אחרים, ואיך התקציב משפיע לעומת מכבי תל אביב וזה. כאילו היה כתב הגנה. זה כאילו שלא עפנו מול קבוצה בגביה שהיא... מליגה לאומית. כמה התקציב שלה? מה זה משנה, ליגה לאומית, כן. וזה, אחי, זה פשוט, הפועל תל אביב עשו לנו בית ספר, אין מה לעשות, עם תקציב, באמת שליש מאיתנו, אז כאילו, מה, איך אתה מדבר על תקציבים, כשזה ממש... לא, אבל אתה שופט משחק אחד, הוא אומר לך, בתקציב שלנו, שהוא הרביעי בליגה, הגענו למקום שלישי, זה מה שהוא אומר. הוא שם אותך בפרופורציה, אחי, אין מה לעשות. הכי נכון להגיד... טעינו, אנחנו לא נראים טוב כקבוצה, וזה עובדה. זה הנקודה. ולהגיד טעינו, ולקבל את הביקורת, לא קרה שום דבר, לא צריך להתגונן כל הזמן. כי הרי יודעים שבניגוד למצבים אחרים, הקהל פה צודק. הקהל פה הוא לא מפגר, הוא מבין כדורגל. אני מסכים העניין הזה, אני כתבתי תגובה ארוכה, העברתי לכם אותה, התלבטתי אם לפרסם אותה, בסוף לא פרסמתי אותה, נראה אולי אני אקריא אותה נחשוב על זה. אבל בגדול, כן, הפריע לי שם כמה, גם כמה הקיצות שהיו ב, גם בעניין של התקציב וגם בעניין של האוהדים, אבל בסדר, עזוב, יאללה. זה החמוץ מתוק שלך. טוב, אני רוצה לתת כמה נקודות, אתם תשלימו אותי. יאללה. אני, מישהו מוכן להסביר לי למען השם, למה תמיר עדי בסדר עדיפויות מתחת לקריאף? אני חושב שמקצועית, אני לא יודע עוד פעם, ממה שראינו, אני לא מוצא הסבר. הוא מעל קריאף, הוא אתמול היה אחד מהשלושה הכי טובים בביתר, וגם כשהוא נכנס נגד הפועל הוא היה לא רע יחסית, וניסה והיה לו שתי נגיחות. בכלל במשחקים, ברצף הטוב שעשינו של המשחקים בתחילת העונה, אתה זוכר, הוא היה חלק משמעותי. בוא נגיד שאחוזי הצלחה שלו הם מהמוצלחים בליגה. כן, אבל עזוב את המספרים. אנחנו לא מוכרים למספרים. אבל עזוב רגע מספרים. אנחנו רואים כדורגל. אנחנו עדי ביתר, ואנחנו רואים כדורגל. סוף סוף היה אמצע. בדיוק, אתה רואה אותו משחק, ואתה רואה את המשחק איתו, ואני יותר נהניתי לראות אותו, מאשר את אופיר במשחקים שהוא שיחק. מה לעשות? חד משמעית, ואני מקווה מאוד, הנה, מפה מסר לרוני, אם הוא ישמע את זה. תניח את דן, שימשיך דן לשבת בספסל למרות שהוא חוזר, ותן לתמיר עדי את המפתחות באמצע המגרש, ומוביל אותי אם כבר אמצע המגרש. לא בטוח שאי אפשר שהם ישחקו ביחד. אי אפשר. אני חושב שאי אפשר. אתה צריך, או שאתה מעלה את אלי מוחמד ללמעלה, נכון. מה שבטוח לו, שש. לא. אלי מוחמד לא יכול להיות שש. היה מצוין את מושש. בדיוק מה שבאתי להגיד לך. מה יש לך? שני טעויות של גולים. נכון. שני טעויות של גולים. שתי טעויות. זה בסדר. רגע, זה לא בסדר. שנייה, כל השחקנים עושים טעויות. גם מכבי תל אביב היו טעויות, בסדר? לא כאלה. רגע, היו. לא ניצלנו פשוט. לא ניצלנו לגמרי. אבל עזוב את זה רגע. שנייה אחת לפני שנגיע לניצלנו ולגרסיה. חוץ משתי הטעויות האלה, ואני כתבתי לי את זה, תקשיב, זה אלי מוחמד נותן ערך מוסף שנראה לי שרק השחקנים במגרש יגידו לך,
מה הערך המוסף, כי כשאני מסתכל מהצד, ואני, אתה יודע, אני אוהב להסתכל על התפקידים האלה של הקישור, ואני אוהב לראות את הדברים מעבר למי שעם הכדור. הוא כל הזמן נותן אופציית מסירה. כל הזמן הוא בא לקבל. כל הזמן, וכשאתה משחק כשחקן, כל אחד מאלה שמסביבו יודעים שיש את טלי מוחמד, הם יודעים שתמיד הם מיירים אותו ראש, הם יראו אותו פנוי למסירה. ויותר מזה, הוא כבר מחשב את המסירה הבאה. אז אתמול הוא פישל קצת. אז היו לו שני פישולים, לא נורא קורה. זה גם לא הביא לגולים, אז זה לא נורא, אבל הוא פשוט, אני רשמתי את זה, הוא היה, הוא כל הזמן נותן אופציות, הוא כל הזמן בא לקבל, והוא שחקן אדיר. אני חושב שהיו לו משחקים יותר טובים. נכון. ואני חושב שהוא צריך לשחק ב-50-50 ולא ב-6. גם נכון, גם עידן אמר את זה בהתחלה, בתחילת העונה. אבל בלי... רוני שמע ושם אותו. גם אתמול שהוא שיחק ב-6, ובסדר, היו לו שתי טעויות, זה קורה. הוא עדיין היה אחד מהשלושה הכי טובים בקבוצה. נכון, אני מסכים. הוא היה טוב מאוד בשש אתמול. אוקיי, בוא נלך לחלק אחר בקישור, ואני אצטט את משה הרזי, שגם כתב טור מדהים, אתם יכולים לקרוא אותו כשתסיימו בפייסבוק עלה, אבל הוא רשם פוסט לפני, והוא העלה נקודה מאוד מעניינת. עידן ורד גדול מחנן ממן בשלושה חודשים. הראשון משחק בהתלהבות של ילד שעלה מהנוער, השני כמו פנסיונר בליגת הוותיקים. וזה בדיוק מוביל אותי לחנן ממן של המשחק אתמול. קצת הגזמה, היה לו משחק רע אתמול, לא היה לו משחק טוב אתמול. אבל לא צריך להגזים, הוא שחקן שיש לו יכולות. לא תגיד כאילו... הוא יכול לצפות מחנן ממן, שהגיע עכשיו מהפועל באר שבע, למרות שהייתה לו כבר קדנציה בביתר, שילחם וייתן, באמת אני אומר, אתה מצפה שכולם ילחמו, אבל בואו נשים את הדברים על השולחן. עידן ורד שחקן בית שמרגיש מחויבות וכאב פי 100 יותר מחנן ממן, אני מניח, אחרי ההפסד שבוע שעבר לפועל תל אביב, ודיברת בהתחלה על הרצון של השחקנים להחזיר, אז כנראה שבעידן ורד זה בער הכי הרבה, כי הוא גם זה שיצא לתקשורת ודיבר, וגם כקפטן אני הכי מצפה ממנו שיעבד דוגמה, וזה בדיוק מה שהוא עשה, מחנן ממן אני מצפה פחות, אבל כן, בלי קשר לזה או עם קשר לזה, חנן היה אתמול לדעתי מתחת לכל הקבוצה ברמה של ה... של, של, של איך שנראינו בכלל. הוא לא, לא, אני חושב שאם היה שם מישהו שהם יותר קילר, היינו יכולים גם להשתלט על המגרש בצורה הרבה יותר טוטלית. אני חושב שזה מה שגרם לנו, אגב, לא לנצח את המשחק. לא, אולי ההחטאות של גרסיה גרמו לך לא לנצח את המשחק. לא, מה פתאום? נחלחת על גרסיה? שעוז יגיד משהו רע על גרסיה? עשה מבצע כזה אדיר, הגיע אחד אחד, תן לו איזה שפיץ, גמור איזה גול, מה, בוינה. הוא בא עם הרגל הלא נכונה. אגב, עוד דבר שגרם לך לא לנצח את המשחק, שאת הביתה הלא פשוטה שהייתה בסוף לוורד, שזה לא היה אלי רנטה, כי אלי רנטה שם אותו בחיבור. אני מת על ורד, כן, אבל... הטכניקה של ורד בביתה הייתה לא טובה. בדיוק, הטכניקה של אלירן במקום הזה, זה גול, נצח את מכבי, רץ לקהל שאין שם ומבסוט. איך חיבסתי, יא. האמת, היה לי דודה שנצח שם, מה זה הייתה לי? גם תוך כדי המשחק אמרתי, אין, ביתה מנצחים היום. איזה בסה. לא נורא. טוב, חברים, בואו נמשיך מחאת האוהדים. יאללה. אז מה שקרה בעצם, מאחרי המשחק מול הפועל תל אביב, האוהדים ואנחנו וכל מי שביתר חשובה לליבו וקשורה לליבו, פשוט התרעמנו, זה לא הגענו לנקודת שפל כזאת, לא העונה ולא הרבה שנים לפי דעתי. האוהדים רצו למחות. קרה שעבר כמעט ירדת הליגה. לא, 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 להפסיד ככה להפועל תל אביב זה לא דומה לכלום, חבר'ה. אבל המחאת האוהדים שהייתה, אתה מדבר על זה שבאו לבית של רוני לוי? לא. יאללה. אני מדבר על זה, זה פסול, בעיני כולנו, גם אמרנו את זה. זה היה גם לפני שקטיים עם תביב ועם העסק של אשתו. במיוחד אם לא... תלכו למגרש האימונים ומשחקים למחות, זה בסדר, לא לבית הפרטי. יפה, אז מה שהקהל עשה, ומה שלצורך העניין הארגון עשה, זה להגיד אנחנו נפגשים ביום שישי, בצהריים, בבית וגן, אנחנו רוצים למחות. מה עשתה הקבוצה? העתיקה את האימון ליום, לטדי, ובעצם... התחילו להפציץ הודעות לתקשורת. עכשיו, מה דעתכם על המהלך של המועדון? תראה. מה, להעביר אותם לטדי? כן. אני יכול להבין מאיפה זה בא. בסוף, את היום לפני משחק מאוד מאוד חשוב, נגד מכבי תל אביב, רצו לתת את השקט. יחד עם זאת, אני באמת חושב שאני לא הייתי מקבל את ההחלטה הזאת. אני הייתי... מקיים את האימון, והייתי נותן לאוהדים להביע את המחאה שלהם. גם אם זה אומר לעשות אחרי זה עוד אימון. כן. היא לא הייתה צריכה להיות, היא לא הייתה צריכה להיות בצורה לא לגיטימית, ולבוא קצת ולשיר ולקלל, ובסוף אנחנו יודעים מי אוהדי ביתר ומה אנחנו. אני אומר לך, זה לא היה מגיע לחס וחלילה אלימות, זה בהתחלה אתה מקלל ורוצה לנער, כמו שקורה לפעמים תוך כדי משחק,
ואז אתה מתעורר ואומר, יאללה, עכשיו בוא ניתן להם את הגב לקראת מחר. ואני חושב שזה מה שהיה קורה, לא יודע, לא, אני לא מארגון ואני לא יודע מה תוכנן. זה תמיד מכניס אטרף בשחקנים. זה מה שאני גם חושב, בסדר. אני חושב שזה היה מהלך, שוב, מקשר אותי למה שהיה עם בניון, לא יודעים לקבל ביקורת, זה בדיוק זה. תלמדו לעמוד כמו גברים, כמו ששיחקתם. לא כמו גברים מול הפועל תל אביב. שיאהבו אותי כמו שאוז אוהב את גרסיה. יאללה ביטל. אוז, העמוד שם מפריע לי לראות את התגובות. יש מצב לעשות את זה משהו? אי וואלה. אי וואה. טוב, אני באמת אומר, חבר'ה, לא לעניין, כל העניין הזה, שוב, אנחנו לא בתוך המועדון, לא יכולים לדעת למה האתיקו, אנחנו רק יכולים לשער ולהניח הנחות, אבל אנחנו מבחינתנו אומרים, עשו בבית בגן שזרוע. לא לעניין בכלל, וצריך לדעת לקבל את המחאות האלה, במיוחד שהם, אתה יודע, לגיטימיות. מוצדקות, נכון. טוב, דיברנו על יוסי, מהפכת הצעירים. ביתר מחתימה כל שבוע. לא באנו מצטיין, עוז. נכון. אז תן לי, אני חייב לציין אותו, שאמרתי אותו, אמרתי... אז בוא נעזור. אמרתי שתמיר עדים אחד מהשלושה הכי טובים, ואמרתי שהיה לי אחד מהשלושה הכי טובים. אז רגע, אתה רוצה שנעשה 3-4 ב? לא, מה פתאום, כל אחד יגיד משהו אחר, מה? טוב, אני יודע מה מושי כל אחד להגיד. ברור שאתה יודע, אני חושב שכולם צריכים להגיד אותו דבר. לא. אוקיי, אז לפני העניין של הצעירים, בואו נדבר על המצטיין, מושי. אז המצטיין שלי באמת... נאמבר 5. דיוגו. תשמע, דיוגו נתן באמת משחק יוצא מן הכלל, ראיתי אותו עם ביטחון, ואני לא מבטל את העובדה שזה קרה בין היתר כי טל בן חיים היה לידו. אני לא יודע איך להסביר, אבל כשהוא משחק לטל בן חיים, אני חושב, לא בדקתי סטטיסטיקות, אולי דני יעשה על זה איזה עבודה, או שכבר עשה, אבל כשדיוגו משחק לטל בן חיים, הוא יותר טוב, ויש לו יותר ביטחון, ובאמת נהניתי ממנו אתמול, הוא נתן משחק, יוצא מן הכלל. זה מרגיש, אחלה דיוגו. בהמשך למה שאתה אומר, אכבר פוטנציאל יש בו. זה מרגיש שהוא יותר הרפתקן, אפשר להגיד, כשטל בן חיים לידו. בדיוק, כי הוא סומך על טל בן חיים. יש לו ביטחון, כי טל בן חיים זה קיר תרתי משמע. קיר של ביטחון. מה זה קיר? תשמע, רשמתי גם את זה. אתמול הוא פירק, אבל איך קוראים לו? מה זה פירוק, אחי? אבל החלוצים מפחדים מזה, אתה יודע, בתור חלוץ. אבל איך הוא פירק בתור? 20 מטר מהשאר של מכבי, בוא. שימו לב, גם טל בן חיים שהוא עושה טעויות, הוא תמיד מתקן אותם. אגב, זה צהוב, כהה. אתה פחדתי מהאדום. אם היה חכמון, בלי לחשב פעמיים היה משלף את האדום. אני נותן לך עוד כמה שופטים שהיו נותנים פה אדום. אבל בקיצור, אז רשמתי שהיה ביניהם כסח מההתחלה, קלטתי אותם את שכטר ודל, כמה דקות לפני זה היה להם איזה דיבור כזה, אבל טוב, דיוגו ברדסקה, הייתי חייב להגיד, עכשיו תעשה מה שאתה רוצה. עידן. טוב, אני קודם כל לדעתי, המספר אחד במגרש זה זרגרי, הכי טוב במגרש, לא, זה באמת כבר לא, דיברנו על זה, זה באמת החמוץ, נעבור הלאה. ורד היה מצוין במשחק הזה, הבלמים היו טובים, תמיר עדי היה טוב מחצית שנייה, היה ממש, הכי טוב מחצית שנייה על המגרש, אבל מחצית ראשונה, לא, בקושי ראיתי אותו, אני חייב להגיד. עידן, מי המצטיין שלך? המצטיין שלי, מי לא אמרתי עדיין? אלי. מוחמד. מה יש לכם? בוא נשים... הוא שיחק בטו, כן, הוא שיחק 6. נכון שהוא עשה טעות קריטית של קריאף שבוע שעבר. 2. אבל מה, רואים שדווקא נגד קישור כמו נגד מכבי תל אביב, עם הקישור הקדמי המשוגע שלהם, הוא ניהל את כל המשחק. הוא לקח אותנו ועושה את היציאה מהגנה להתקפה בצורה נהדרת, באמת. אני אומר לך, אני רואה אותו, טענו, הוא לא נלחץ מכלום. ומכבי יודעים לעשות לחץ. אנחנו ראינו את זה, אנחנו נדבר על זה. מכבי יודעים לעשות לחץ טוב, מתואם, הכל. אגב, אז כבר אני זה, רואים את ההבדל בהכנה של הקבוצה ובמשמעת של הקבוצה. מכבי עושים לחץ, כולם קדימה, באמת, סטרס ברמה טובה, מתואמת, יפה. ביתר עושים לחץ, אז פתאום אתה רואה את עידן ורד, רץ לבלם שלהם, ורץ מהבלם לבלם השני ולמגן השמאלי, ואו שאלי פתאום רץ קדימה. אין תאום, אבל אני חוזר עוד פעם לאלי, נהדר, מת עליו, ובאמת כיף לראות אותו, אני מקלאס כזה, אני נהנה. אוקיי, אני לוקח את תמיר עדי כמצטיין, שוב, למרות הכל, הוא תמיד איך שהוא עולה מהספסל, והוא תמיד שקט, והוא אף פעם לא מתלונן, והוא אף פעם לא מרים את הידיים ומתעצבן, והוא קלאס, הוא מקבל את הכדור, הוא טכני מאוד, הוא על באמת על מטר על מטר יכול להשתלט על הכדור, להסתובב, להעביר, להחליף צד כמעט בישל שער, מבחינתי תמיר עדי באמת ראוי לכל המחמאות במשחק הזה, אני מקווה שהוא ימשיך בהרכב, ובהמשך למה שאמרתם לגבי שני הבלמים, מבחינתי אלה שני הבלמים שלנו עד סוף העונה, ורשמתי לטל בן חיים מודעה, שהבשורה הכי משמחת שתהיה לי, זה לשמוע שמעריכים לו את זה בעוד עונה. הלוואי.
אני באמת מקווה. אני חושב שיש על זה קונצנזוס, אבל בסדר. לא, אין על זה קונצנזוס בכלל. באוהדים. לא, ממש לא. מה, שימשיכו לטל בן חיים? ממש לא, אחי. אני ממה שאני ראיתי. הרבה אוהדים לא רוצים אותו, כי הוא חושב שזה... באמת, חושבים שהוא סיים. שוב, אני מבחינתי... חושב שהוא סיים כבר 5 שנים. הוא היום הבלם הכי טוב בקבוצה, לפי דעתי. לא יותר מדיוגו, אבל הוא... זה לפי דעתי. תשמע, חסרה לו המהירות, אין מה לעשות. זה לא טל בן חיים שלפני 15 שנה או 10 שנים, אבל... בסדר. רגע, עוד דבר שצריך להגיד... תמיר עדי הרוויח את המקום שלו, דרך אגב, ביוסר. ביושע, אני מסכים איתך גם ביוסר. חד משמעית. עוד דבר שצריך לדבר עליו, עוז. כן. אני בורח מהליינאפ, אני מצטער. עוד דבר שצריך לדבר עליו, זה הסיפור של קונט. כי אנחנו דיברנו על זה לפני, קונט וגם פלומן. והשילוב שלהם בהרכב, ובכלל לתת להם לשחק, בטח כמה שהיה. יש לי אנקדוטה על העניין. רשמתי בקבוצת הוואטסאפ שלנו, בניגוד לרוני לוי, אם קונט ייתן 2 משחקים טובים, כולם ישכחו לו הכל. אין דבר כזה. בניגוד לרוני לוי. זאת אומרת, אם רוני לוי ינצח עוד סוף העונה, זה לא משנה. הוא מבחינת האוהדים שרוף. הוא היה שרוף עוד לפני שהגיע, אבל. אבל קונט... כי גם כשהוא מנצח, זה לא נראה כמו שאנחנו רוצים לראות. קונט, למרות שהוא הפקיר אותנו פי 100 יותר מרוני, הפקיר אותנו פי 100 יותר מרוני, עדיין, אם הוא ייתן 3-4 משחקים טובים, כולם ישכחו לו את זה. אני לא אשכח. יש לו ניצוץ ברגליים שכל אוהד ביתר אוהב, אבל... אבל הזה... אתה אמרת לפני 2 פרקים שהוא לא ידרוך יותר. הוא לא צריך. בגלל זה... ואתמול הוא היה טוב, צריך להגיד. היה טוב. בסדר גמור. מאוד אוף. דרך אגב, אתמול הייתה לו משחק עם מחויבות גדולה מאוד. כן, בסדר. ועדיין... לא מגיע לו. לא מגיע לשי. לא מגיע לשי להיות על הספסל. אחרי שהוא משחק, יחסי... טוב, אפשר להגיד טוב אחרי המשחק נגד הפועל תל אביב, כן, אבל... כאילו, בלי קשר לכל האירוע הזה. קונטה, לדעתי, אחרי האדום, לא צריך... כמו שאמרנו, לא צריך לראות דשין, כל הכבוד. לא, לא, תודה רבה, אני מת עליו. אז הוא אמר את זה בפרק שעבר, עידן, הוא משחק כדי שימכרו אותו. בדיוק. וזה הנחיה כנראה של חוגג, אני לא מבין שום דבר אחר. לחוגג לא מעניין שום דבר, מעניין אותו למכור את שניהם. זה הסיבה היחידה שהוא משחק. ונעבור לחבר שלו. אז אותו דבר, עוד פעם, דרך אגב, גם הוא... בלי חשק. בלי חשק. פשוט בלי חשק. לא היה כיף לראות אותו, הוא עשה... לא מסכים. הוא עושה דריבל 2 טובים, וממשיך את השלישי לביאת שהוא מאבד, אז למה? גם השפת גוף שלו כזאת... לא נכון, לא נכון, חבר'ה, באמת אני אומר... כאילו מזלזל. אתה אוהב אותו כמו שהוא אוהב את גרסיה. לא, לא ככה, לא. אני מוכן להחליף אותו, הוא לא מוכן להחליף את גרסיה. תקשיב, אני אומר לך עוד פעם, הוא רץ, לדעתי, נבדקו נתונים על זה, הוא רץ בין הגבוהים בקבוצה, הוא נתן, הוא השקיע, לא הלך לו ברמה התקפית מספיק טוב, אבל אני אומר לך שהוא כן נתן, הוא לא מספיק רוצה, מוש. אני לא מסכים עם זה. הוא לא מספיק רוצה. אני חושב שבשני המשחקים האחרונים... אתה היחידי, אתה והסוכן שלו, היחידים בארץ שחושבים שהוא עדיין רוצה מספיק. אני לא אומר שהוא רוצה, אני לא אומר שהוא לא מסוגל יותר, הוא מסוגל להרבה יותר. הוא מסוגל, זה לא השאלה, אבל... אין לו מקום בביתם. גם גרסיה מסוגל... יש פה בעיה שאני לא יכול להתעלם ממנה, והעניין הזה של כנראה, דרך אגב, גם הקשר עם קונט, לדעתי, פוגע בסוף גם ב... שוב, הם משחקים, אני אומר את זה למצלמה, הם משחקים רק בשביל שיהיה סיבה ודרך טובה יותר למכור אותם. לכאורה. זו הסיבה, אין סיבה אחרת. לדעתך, אתה לא יודע. אני אומר לך. אוקיי. אני אומר לך, אני קורא מחשבות. אגב, אני מסכים איתך, אבל לדעתך. עכשיו אני מדבר על המחליף שלו. רוטמן? רוטמן. בוא נלך לרוטמן. אבידן אמר רושם, מה עם רוטמן? למה אנשים זלזלים ברוטמן? רוטמן עובד קשה ותראו מה קרה 5 דקות אחרי שהוא נכנס. בתר תקפה, רוטמן שחרר שחקנים, ויטל בשחקני מקבי. מה שחקת נגד ריאל מדריד? בורק חשוב. אבל הוא שיחק טוב, שהוא שיחק הוא היה טוב. גם במשחק הזה וגם במשחק... כאילו, אתה רואה שיש לו איזה פוטנציאל, שיש לו איזה ניצוץ, אבל זה עוד לא מספיק. זה לגמרי עוד לא מספיק. הוא לא מקבל מספיק, כאילו, היה לו צ'אנסים פה ושם. זה עדיין לא להרכב של ביתר בעיניי. כאילו, כמו שאני רוצה, צריך יותר להשתפשף. אבל אתה רוצה לדבר על צעירים? התחלת אז לדבר על צעירים? אז מה אנחנו אומרים על רוטמן? אני אומר עוד הפעם, רוטמן, אתה נותן לו להיכנס בהרכב לפני פלומין? לא, לא. בהנחה שעתר ולא קשר. אני כן. אני לא. אני אגיד לך למה אני כן, מסיבה פשוטה. שאני מכין את החילוף הבא כבר. אגב, שלום אדרי גם יכול להיות באגף. יכול להיות. באגף הוא יותר טוב. בגלל הדריבלים זה יכול להיות נחמד. באמצע הולך לאיבוד. פלומן, אני סוף שנה, אני מקווה באופן אישי שילך, ואם אני מקבל החלטה, אז אני הולך עם רוטמן, גם בשביל לשפשף אותו, וגם כי פלומן כבר לא ייתן לי איך מוסף שנה הבאה. אני חושב שגם בשנה הבאה... גם השנה הוא לא ייתן לי איך מוסף. גם בשנה הבאה, לדעתי, רוטמן עוד לא בשל ל-11. תן לו עכשיו לרוץ בפלייאוף, מה? אתם, תן לו ניסיון, אם לא תיתן לו איך הוא יהיה בשל. אני אשאל את השאלה הזאת שוב, שאלתי אותה, אתם חושבים שצריך להשאיל אותו?
את מיט רוטמן? כן. לא, מה פתאום? להשאיר אותו בסגל, הוא יכול להיות חילוף בהחלט לגיטימי, אבל עוד לא ל-11, גם לא בשנה הבאה, אני מקווה שיהיה לנו 11 טובים יותר ויחזור. אגב, מושלים יחזרו. אני חושב שיש לו פוטנציאל. מושלים ואלירן ומיכאל בעזרת השם יחלים. זה איזה מושלים יש לך? יש לך מושלים, אבל זה לא שיש לך שחקנים בני 24 מוכנים לליגת העל. אני אומר לך שפרדו יכול להיות מתאים להרכב היום. צריך שחקנים, אתה יודע, כמו שעושים מכבי תל אביב, אין מה לעשות. זה המודל להשאלת שחקנים, יש להם את ביתר תל אביב. הם מגדלים כל כך הרבה בשביל... הם גם משילים, אבל שחקנים לקבוצות ליגת העל, אתה מבין את ההבדל? ההבדל בין ליגת העל לרמות מתחת הוא תהומי. זה לא אותו דבר, אנחנו רואים את זה בקבוצות שעולות ליגה. עוז, מה עם ליוואי, עוז? מה יש לך להגיד על ליוואי? ליוואי, מה יש לי להגיד? אני רואה מה הוא עושה בכל כך קלות, הוא זורק את השחקנים של מכבי, זורק אותם לאלף... ואז מה קורה בנגיעה האחרונה? הסיומת, על הפנים. לא קבע חסר, ואני אומר לכם שהמאמן הבא של ביתר, יעשה ממנו מפלצת. אני רוצה להגיד למאזינים, אתם יודעים מה כתבתי לעוז ולעידן בפורום? ויודע מה, רגע, זה תופס גם לאלי מוחמד, תגיד. לא, את אלי אני לא... לא, זה תופס. כן, אבל אני אפילו לא חושב על זה. תופס. אתה יודע מה, אני חושב שהפער, תכף אני אגיד את זה, אבל הפער שהוא לעומת אלי מוחמד זה לא אותו דבר, כי אלי לעומת מה שיש להם זה לא כמו שגרסיה לעומת מה שיש להם. אז בוא תגיד. אני כתבתי לעוז, תקשיב טוב, אם גרסיה משחק במכבי תל אביב, הוא והם משתדרגים פי אני לא יודע כמה. כי הוא פשוט, הוא צריך קבוצה כמו מכבי מאחוריו. הוא היה משחק במכבי תל אביב, יש מצב שהוא מלך שערים. אני אומר, אני לא מגזים. הוא היה יכול להיות... הוא מפלצת של שחקן, זה רק מאמן, רק מאמן. עזוב. עזוב. בקיצור, אני אגב, אני חושב שאם הוא היה יותר פחות פחדן, רוני, ואני עדין, אז היינו מנצחים אתמול את המשחק. או שכן או שלא. מה שבטוח אולי, לא יודע. גם זה בספק. אוקיי. אנחנו ממשיכים. חברים, יש אתנו המון המון חברים יקרים בשידור, גם אלון, גם שירן, אייל. סטיב אהרונוביץ' אומר, חבל, אתמול היה אמור להיות ניצחון שלנו, טקו של מאמן נטו, חבל, לא היה לשחקנים אוויר, כבר דקה 60, איפה החילופים, איפה? ואני רק אומר, איפה החילופים? ונכנסים פה לאולפן. מתחממים על הקווים. שתי אגדות, בעודם בחיים. וואו, ראית אותה. תמיר זוארץ וברק קורן מפודקאסט הזווית מצטרפים, אתם לא רואים אותם, אבל הם הצטרפו אלינו לחדר, תרף הם גם כל אחד יחזיק מיקרופון ויגיד את דעתו, אחד אוהד מכבי תל אביב ואחד אוהד מכבי חיפה, שזה מעביר אותנו להכנה שתהיה בדיוק עוד כמה רגעים, אבל בואו נחזור שנייה לעניין הצעירים. ביתר כל שבוע מעלה איזה פוסט של החתמת ילד. אפרוחי ביתר. אפרוחי שואם. זה בסדר, אבל כי... עכשיו, אנשים באים בטענות. הקבוצה עושה דברים, זה יותר חשוב מהכל מבחינתי. להשקיע בנוער, להביא את הילדים האלה, מגיל ילדים ונערים, ולמצוא את הכישרונות שלא ידענו לטפח, ולא ידענו לגדל, אז אנחנו לוקחים את זה במקומות אחרים, אין מה לעשות, סוג של קיצור דרך, אבל זה ישפר את כל שאר הילדים מסביב. אני חושב שזה מבורך, וכל פוסט כזה... זה מחמם לי את הלב. אני לא יודע למה אנשים באים בתלונות על זה. למה? יש מה להתלונות? כאילו מתלהבים על שטויות. החתמנו את כוכב... בואו נדבר עוד עשור, זה השקעה לטווח ארוך. מכבי תל אביב התחילו את התהליך הזה לפני יותר מעשור. ביתר מראים פה שהם עושים, שהם בתוך התהליך. רק צריך מאמין שגם ישתלם עם הדבר הזה. אבל לפני זה צריך, קודם כל צריך תנאים טובים בבית וגן. הילדים האלה משחקים בבית וגן. אי אפשר לשחק שם כדורגל, בואו נשים את הדברים על השולחן. לא, זה לא מה שהיה פעם, זה... עזוב את הסינתטי, הם משחקים בסינתטי, אחי, זה לא אותו דבר. תכין את הקבוצה לליגת העל, כמו שצריך, את הילדים לליגת העל, לביתר, אמיתית. לשחק שם, בתנאים ששם, חדר על בשם סודר אין שם, עזוב, זה לא נראה. כאילו, בסדר, יותר טוב ממה שהיה בשנים של טביב, אבל עדיין זה לא זה. זה לא התנאים שאתה צריך לקבוצה... איפה פניג'ל, איפה? לקבוצה, כן. לקבוצה שהיא אמורה לרוץ קדימה לאורך שנים, ואתה מכוון למטרות הכי גבוהות בשנים הבאות, אתה לא יכול עם המתקנים האלה. אבי אוחיון אומר, מכבי חיפה עושים את זה כבר שנים, שלא לדבר על מכבי תל אביב. אנחנו רחוקים שנות אור, אמרתי להם. אל תגזימו. אנחנו רחוקים שנות אור מה... אתה עכשיו רוצה בגלל שהם פה. לא, אני... בוא, אתם מגזימים. אני לא מגזים. המרחק... החדרי הלבשה זה לא מה שהיה פעם, המגרשית זה לא מה שהיה פעם. המרחק של מכבי תל אביב ומכבי חיפה במחלקות הנוער מביתר, זה כמו המרחק של ישראל מחול. ברמה המקצועית או בתנאים? בהכל. אבל החוגג מקצר את זה משמעותית שהוא מביא שחקנים מוכנים. נכון. ילדים מוכנים. נכון. אבל זה עדיין, אנחנו עדיין רחוקים. כי
ככל שהזמן עובר, הילדים, הכישרונות הגדולים גדלים במכבי תל אביב, ואז הם נמכרים, וככה כסף, כאילו רווח נקי, אתה מבין? מה שאנחנו עובדים מאוד מאוד קשה בשביל זה, וגם לא בטוח. בקיצור, ההנהלה פה עושה צעדים חשובים, מאוד מאוד מאוד, וצריכים לברך על זה. רק צריך שזה יתחבר. שוב, בקבוצת הנוער, צריך סבלנות. עכשיו מאמן, צריך סבלנות. מאמן, וזה, את יוסי מזרחי. צריך מישהו, לדעתי, כן, אני מכבד את יוסי, והוא הביא לנו הרבה מאוד כבוד ותארים, ובאמת זה בתארי בנשמה, אין מה להגיד. אבל אני חושב, בלי להכיר אותו יותר מדי ואת השיטות המשחק שלו, צריך מישהו, צעיר, שמכיר את הכדורגל המודרני. הכדורגל שלפני 5 שנים, זה לא הכדורגל של היום, ולא הכדורגל של עוד 5 שנים. צריך מישהו שיודע לדבר את השפה הזאת. מביא מישהו ותיק, שהוא גם אומר, אני, כשצריך לגור, אני גור בשחקני, ואומרים שהוא מקלל שחקני. זה לא זה, זה לא עובד היום. אין, זה עולם שלה, שונה לגמרי עם השאלה. בוא נגיד שאם לא הייתה הקורונה, אז היינו יכולים להגיד ברש גלי שצריך להביא צוות מחול מגיל נוער. תאמין לי, הייתי לוקח את זיו לאבי, שם אותו מאמן קבוצת הנוער. נשבע לך, בן אדם. איך אתם אוהבים אותו? מת עליו פרק. אני. אנחנו גם, אבל אנחנו בסדר. בוא נגיד, יבוא זמנו. יבוא זמנו. טוב, חברים, אנחנו לפני שנתכונן למחזור הבא, אני רוצה להזמין לפה חבר יקר, שקצת ידבר על הפדיחות שהקבוצה שלו עשתה אתמול. לא, בסדר. אתה מוכן או שאתה בהכנות? מוכן. אוקיי, אז בוא, תתכבד, שב בכיסא כאן. המצלמה, כן? תעלה קצת על הקבלים, זה קצת, זה אנחנו ננסה בינתיים. וואי וואי, עשית לו איזה מסלול מכשולים, יחביבי. אופה, אופה, יופי. יפה, אופה אופה, שני קבוצות הולכות לאירופה, אחת מהם זה אנחנו. מה עם המשחקים? אגב, חיפה הלכו לים, כן, אבל היינו מתים להיות בחוף של חיפה. זה כאילו מהזווית שלנו, כרגע. מה העניינים? מה קורה? איזה כיף להתארח פה. איזה כיף לשמוע את הקול שאתה שומע כל הזמן באוטו, לשמוע פה לרחב גם לראות אותו. בדיוק. רציתי להביא הקלטה של עצמי. נראה לי שזה סבבה. טוב, רגע, בוא נראה שאנחנו עם המצלמה, לא מסתירים אף אחד. טוב, אנחנו איכשהו נצליח. יאללה, תנאי שטח, נו. בדיוק, בדיוק. אלוף אתה, בדיוק. טוב, אז מצטרף אלינו תמיר זוארץ, חברים, המנחה של פודקאסט הזווית. כבר איזה פרק 150 ו... 7, אבל מי סופר? באמת, קודם כל, שיגידו לנו ששומעים אותו, תגיד רגע משהו. אלן, מה העניינים? צריך להגביר אותו טיפה. בפודקאסט בצהוב שחור. שם המיקסר, ערוץ 5, כמה שאתה יכול, אני יודע שזה במקסימום, אולי תרים טיפה את המאסטר וזה שמעו אותו יותר. טוב, אז התרשמות שלך מהמשחק אתמול. אני עשיתי אתמול סקר בטוויטר. לקראת המשחק, שאלתי איזה מכבי תל אביב אנחנו נראה, האם אנחנו נראה מכבי תל אביב חופשייה או משוחררת, ב' משועממת ומעבירת הזמן, וג' פגיעה, אני חושב שזה היה בין 2-3, יותר ה-2, לא היה את האנרגיות של מכבי תל אביב, לא היה את האנרגיות של איביץ', כמובן שיש לזה גם חלק לביתר, ואנחנו לא חיים באיזה עולם בשביל עצמנו, אבל ראינו ירידות, ירידות לא ערך, ירידות מתח של מכבי תל אביב השנה כמה פעמים, למשל אחרי 4-3, אחרי סי מאוד גדול שמכבי נגד מכבי חיפה, הגיעו לסמי עופר נגד ביתר, גם המשחק, נכון שהמשחק הזה התפתח, למרות התוצאה הזה, המשחק התפתח שונה, המשחק בסמי עופר, כאשר ביתר, גם כן הרכב שלה, הרכב פתוח, עם ניסיון להגיע קדימה, ולנסות לנצל את המהירות בחלק הקדמי, ועם הרבה מאוד אגרסיביות בחלק האחורי, כדי ככה, אני מניח שהם הניחו שמכבי, לא יודע אם תשמרו על הרגליים, אבל שיש להם עוד משימות במהלך השנה הזה. ואחרי 12 הפרש, אני חושב שהטקו בדרבי של חיפה קצת הוריד טיפה את המתח במכבי תל אביב. בטוח. במחרתם... לא שאם מכבי חיפה היו מנצחים, אז זה היה פה נכון, דגדוגים, אבל... זה אפילו עוד איזו נינוחות מסוימת, נכון. אחרי משחק שלישי אינטנסיבי בשבוע וקצת, ואני חושב שמכבי תל אביב לא יוצאת מוכזבת, מ-0-0 בטדי, משחק כפי שהוא התפתח, עושים עוד וי, אני יכול להרים... היום ברשתות החברתיות, את השחקנים של מכבי תל אביב, עשינו עוד וי, 12 הם יש להם יד, לסיים עונה בלי הפסד. דיברנו קודם על אחוזי ההצלחה של איביץ' המטורפים, ועל זה שבאמת מכבי באו אחרי פיק. גם אתה חוזר מפגרה כל כך ארוכה, זה המשחק הראשון נגד הפועל חיפה, מנצח אותו, ואז אתה בא לה, כאילו זה היה כמו משחק אימון כזה לקראת המשחק העונה, מנצח גם אותו, בוודאי שיש ירידת מתח, וגם עם הירידת מתח הזאת, ועם היכולת של ביתר,
כנראה השנה... כנראה שהסי להשיג נגד מכבי זה 0-0. אני חושב שמילת המפתח שקשורה לאתמול ולמכבי תל אביב, וכבר דיברתי על זה מקודם, זה דן גלאזר. פשוט הבדל תאומי, כשהוא משחק וכשהוא לא משחק. אני חושב שזה קצת לעשות הנחות למכבי תל אביב, כי דור פרץ הוא קשר אחורי גם כן מצוין. מכבי תל אביב סגל מעולה. רואים את מי שמעלים מהספסל. בוא נגיד, רוני לוי, אני חושב, עשה שני חילופים. מכבי תל אביב עשו 5, עם השבעה גם יכלו לשים 7. כל השבעה האלה יש להם מקום בהרכב של ביתר. ברוב הקבוצות, אין ספק, דן גלאזר בקושר מצוין, הוא שחקן מעולה. אבל אני חושב שזה ההתפתחות הזאת, טדי מול קבוצה מוכשרת, פלוס הרצון לא להפסיד, אתם יודעים מה, אפילו הרצון לא לספוג, מקבתי בשביל כל מיני, רוב השיאים שמקבתי יוכל לשבור עד סוף העונה קשורים לחוסר בספיגות, יקחו את התוצאה. מה השיא היום דרך אגב של מינימום ספיגות? אני חושב שזה 11 שערים. לא, דוידוביץ' זה 16 או 17. לא, אבל זה, אני חושב שזה היה ככה לפני המון המון שנים, אני יודע של דוידוביץ' בין אישור אוברוב היה 16. אני חושב שהוא באוברו בפחות משחקים, ולדוידוביץ' קצת יותר. אני מאמין שהשיא הזה יישבר. אנחנו... ככל הנראה. אנחנו פעם בכמה פרקים אנחנו עושים איזה פינה שנקראת קלק. מה זה קלק? קונים או לא קונים? אני נותן איזה סנריו של טריידים או משהו כזה, וצריכים להגיד אם אתם קונים או לא קונים. בדיוק. אז בואו ניתן כמה דוגמאות, כל אחד יענה בזריזות. קונים או לא קונים? אלי מוחמד בתמורה לדן גלאזר. שלילי חזק. מה, אתה גם לא קונה? כמה שחקנים אתה מאמיס חוץ מאלי? זמת. אוקיי. אלי יותר טוב ממנו. קונה או לא קונה? אם אלי מוחמד היה במכבי, היית רואה את ההבדל. איזה שחקן הוא. הוא שחקן נהדר. לא ידעתי להעריך אותו שהיה בנתניה. שחקן נהדר, אני חושב שיכול להיות אחלה שחקן סגל במכבי. לא, לא. קונה או לא קונה? חנן ממן וקוסטה בתמורה לג'רלדש. קהל, בטח, מה זה? אתה לוקח. לוקח את ג'רלדש ונותן להם עוד שני שחקנים. מגן ימני מטורף. ג'רלדש מגן ימני מצוין. אחת מהדאגות הכי משמעותיות שלי לשנה הבאה זה שלא יצליחו להשאיל אותו שוב. הוא מושאל והוא חוזר לקבוצת האם שלו, ואני לא יודע, קורונה, כסף, עניינים. אחרי עונה כזאת מוצלחת, הגנתית של מכבי, זה באמת... מאוד מפחיד אותי. יש להם כל ההגנה, ז'איר נדיר וזבורית נדיר. אגב, אני אמרתי... סבורית לא רע. אני אומר לך, שני דברים. אחד, לגבי ז'איר, לדעתי הוא השחקן המצטיין של העונה, אם אתה שואל אותי, אני בוחר אותו, למרות שיש פה אנשים שמדברים גם על הצילי, שלא שחק הרבה מהזמן, וגם על גולסה, ובכלל השחקנים במכבי תל אביב, אבל חבר'ה, אני ראיתי, כל משחק שאני רואה את מכבי, אין קיר כזה. לא זוכר בלם ברמה, מטורף, ודבר שני, אני חושב שאתם בשביל להצליח באירופה, זה רגע מה שהיה חסר בשנה שעברה. אם הקו הארבע הזה ימשיך גם שנה הבאה... הרבה אנשים שוכחים שמכבי תל אביב התחילה את השנה הזאת באירופה, כאשר... בלי שני מגנים, מה זה? סבורית היה פצוע, לא היה במשחקים הראשונים, ג'רלדש לא היה, היה את קנדיל, שלדעתי הוא גם, הוא מגן טוב, אבל הוא נכנס בקום דסה, ולא היה, לא היה תיאום, ייני, שהיה בעלם הראשון, לא היה, בגלל שהוא גם היה פצוע, אצילי לא היה, היה פצוע. גולס היה שוער, היה שוער חדש, ש... כמו שאנחנו רואים פחות את הכלב. Okay. גולס, אני אומר, זה הנחת עבודה שהוא פצוע. אם הוא לא פצוע, אני רוצה לדבר עליו. יש לי פה משהו קשה מאוד. וואה. קלק. רוני נשאר עוד שנה, הוא קוויצה ושואה לביתר. הוא יוצאים אותו בספסל. אז למה? אז למה? אתם בטח... רגע, קונה או לא קונה? קונה. קונה? ברור שקונה. קונה, קונה. קונה? ברור שקונה. זה יענוס אותו לשחק טוב. זה יענוס אותו לשחק טוב. אתה יודע, תקשיב טוב, שואה ורוקוויצה זה שילוב מטורף, אחי. שואה יש לו, אימא לאיזה, איזה, איזה ראיית משחק, באמת, מטורף. ברק, תן לו שחק 50, תן לו שחק 50-50, אני אומר לך, איזה... שואה? שואה נגד הפועל חיפה נתן שם כדור עומק אחד, אמרתי, זה אירופה. ראיתי אותו בלי חשק במשחק של מכבי חיפה האחרון. עוד אחד. אחלה פינה, אני אוהב את הפינה. אתה אהבת, אהבת? כן, חוץ מאת ההסחפות של עדן פה על לאלי מוחמד, אתם גם בכיוון. אחלה, אלי מוחמד. דור מיכה ושכטר בתמורה לאלי מוחמד. מה פתאום, לא קונה. קונה. דור מיכה כבר גמור, שכטר גמור. מה כמור בדור מיכה, מה יש לך? דור מיכה ושכטר, אתה קונה, מעביר באלי מוחמד. כן, כן. לא מאמין. מה פתאום, מה יש לכם? קודם כל, זה נחמד לדעת שפחות יש בן אדם אחד עם חשיבה פה בחדר. לא חוכמה, הם יודעים את האהבה שלי לשכטר. לא בגלל מיכה. לא, לא, גם... רגע, אז בואו נסך, אלי מוחמד או אצילי?
לא, לא, אלי מוחמד. אלי, אלי. גם אלי. אצילי לא תחצות בועד קונסטנטין, אני לא מחליף אותו. לא, לא, אתה מגזים. מגבו אני מחליף עם אצילי. רק את מגבו. זה נראה כמו קלפים של סופרגול פה. רק את מגבו. מה זכרת? רגע, אני חייב לשאול שאלה. אני משתלט לך פה. בבקשה, בטח. מי השחקן הכי טוב בליגה? קודם כל, לדעתי, גלאזר. אז איך מוחמד? אני יש פה רגש, אחי, יש פה רגש. ברור, אז אני רוצה שנייה להכניס, לשאול. יש ערך מוסף לשם גם. יש לך עכשיו כוחות, בסדר, כוחות בשכונה. יש לך אופציה לבחור ראשון. אתה קיבלת אין מכולם, אין טעות בהגרלה, אתה קיבלת את הראשון בוחר. ירדן שואה. מי אתה בוחר? גלאזר ואלי? לא, מי אתה בוחר? ראשון, בכל הליגה? וואי, וואי. ז'איר, אורגינל אני אומר. תבנה הגנה כמו שצריך ולך קדימה. מה שלא עשו בביתר דרך אגב. אריאל בן חמו נותן אחד טוב. עוז בוחרת גרסיה אגב. על מי הייתם מבטל? סליחה, סליחה, סליחה. מי השחקן הכי טוב? כן, לא מי השחקן הכי טוב. מי אתה לוקח לקבוצה שלך ראשון? גלאזר. לא, אני לא הייתי בוחר אותו ראשון. כן. אין לו, לא תניצוץ הוא ראשון. הוא כל המנוע, כל המנוע, כל הקבוצה זהו. אני לא, לא יודע, לא, צריך לחשוב על זה. אני אגיד לך מה, מה השני אני בוחר? מיכאל אוחנה. רגע, תרים לי, אריאל בן חמו אומר, האם הייתם צריכים לוותר על אחד, אלי מוחמד או מיכאל אוחנה, על מי הייתם מוותרים? אלי. אלי מוחמד. מיכאל כבר ויתרתם. כן? מיכאל חוזר, אוהבים אותו, אבל אתה לא יודע איך הוא יחזור. אבל הוא... אתה לא יודע איך הוא יחזור, אתה לא יודע שמחר אלי יכול חלדיל להיפצע, מה אתה, זה דברים שאתה לא יכול. אלי חזר, דרך אגב, במשחק התרומונה זה לא דברים שאנשים שלא עדים ביתר רואים. תקשיב, ביתר הייתה מפלצת. בתרומונה. מכבי חיפה כל שנה היא מפלצת רומונה, מה קורה אתכם? אני אומר לך, הוא משנה את ביתר, השחקן הזה. לא, אלי מוחמד שחקן נהדר. לא, אלי, מיכאל אוחנה. גם מיכאל אוחנה הוא שחקן נהדר, אף אחד לא יתפוס אותי ויגיד שזה לא. רק אני אומר שיש שחקנים שהם יותר ממושמעים טקטית, שאפשר יותר לסמוך עליהם. תלוי גם איזה מאמן אתה שם, אתה יודע. אתה משווה את שחקן שגדל, לא גדל, אלא שחק השנה אצל איביץ', מול שחקן ששחק אצל רוני, זה לא כוחות. אני לא יודע לשוות אחרת. לא, בסדר, אז אני אומר. שים שחקנים כמו שעוז אמר. עוז אמר לפני שבאתם, נראה לי. שים את גרסיה במכבי, הוא הכי טוב בליגה. יכול להיות. יש לו פוטנציאל עצום, אנחנו מדברים על זה כמעט כל פרק. או שהוא משחק שני משחקים, ואיביץ שם אותו... ומעיף אותו למעלה. כפוסטר במשך שנה, בגלל שהוא לא סגר איזה שחקן. נכון. אבל הוא לא היה איזה... דווקא הוא צעיר, תלמד אותו, הוא באמת יכול להיות מפלצת. פוטנציאל נהדר. בכלל, יש סגר. אתמול הרכב של ביתר ירושלים שעלה, המון המון שחקנים מאוד מאוד קישונים. נכון. חברים יקרים, אנחנו מתקרבים לסוף. אנחנו הולכים להקליט עכשיו עוד פרק, פרק הזווית. פרק שלהם, שתוכלו לשמוע אצלהם, אצלם, גם במדיות, באתרים. תשמעו, יש לכם אתר מדהים, אני כל הזמן נכנס, קורא דברים וטורים, וחבר'ה, זה לא נגמר הטורים שם, יש להם טור על הכל. על כמה פעמים שחקן יורק במשחק אחד, על הכל, חבר'ה, זה כמו אנציקלופדיה, חד משמעית, אתם יכולים להיכנס להחכים, וגם בכללי לשמוע את הזווית, אחלה פודקאסט. מפרגנים מכל הלב, הם כבר ירחו אותנו בפרק 140 אם אני לא טועה. נכון. משהו בסגנון. 140. פלוס מינוס אחד לפה אחד לזה. הם משחקים אותה לא זוכרים, למרות שזה סיאן ההופעות שלהם, השנאות. זה ניסו אביטן ושחר פר. אגב, היה לנו טנדי רם. בכל מקרה, תודה רבה לכל מי שהיה איתנו, היה מדהים, היה מדליק, רצינו להעלות את אור סולק. רגע, בוא נאמר, יש פה עוד מכבי חיפה, תן לו מיקרופון ובוא נאמר על המשחק הקרוב. או, מה? רגע, אתם הבאתם את המיקרופון, אתה יכול להתחבר שם. לא, הוא יכול לדבר עם שם. לא, הוא רוצה לדבר עם זה, צלם אותו עם המיקרופון. פשוט לא שומעים כל כך טוב. אבל סבבה, אוקיי. בואו נעשה אימורים. המשחק בקריית אליעזר, נכון? קריית אליעזר. לא, בחיפה היה אני הכוונה. בטוח לא באים כך. אחי, אני בן 60 עוד מעט. בקצף. המשחק בקצף. אימור? יעני מדויק, תוצאה. קשוח. 2-1 לביתר. יש. 2-1 לביתר, אתם תחזרו אליי ותגידו לי, צדקת. מושיק? 2-0 לביתר. תמיר? 3-1 חיפה. וברק? 1-1. וואו, אני לא, לא. אני הולך עם ברק, אני חושב שיהיה תיקו, אנחנו עדיין לא ניקח 3 נקודות. אנחנו ניקח 3 נקודות מתחילת הפלייאוף, גם כולל מכבי חיפה. מה פתאום? חיפה כבר גמורים, אין להם כוח לקרוא. לא, לא, לא. יש להם פוטנציאל. עכשיו הוא ישחק כאילו פתוח, שאין לו מה להפסיד. עכשיו הוא ייתן סוף סוף לשוע. אתם מדברים על בלבול? כן.
יש פה שני מאמנים שהולכים הביתה, ושניהם יודעים את זה גם. יאללה, בוא נדבר על זה. טוב, חברים, אז תודה רבה לכל מי שהיה איתנו. נגיד שאת הזר אנחנו דוחים לאור... כן, אור סורק הודיע בשנייה האחרונה שהוא לא יכל לעלות, אז אנחנו דוחים את זר מן העבר לפרק הבא, ואנחנו נראה אותך גבר בפרק הבא. נרסיע תמורת יונתן כהן. שמר, יש לכם תגובות טובות. לא, יש שיתוף מצד ה... נרסיע תמורת יונתן כהן. לא לוקח. לא לוקח, מה פתאום? אני את גרסיה משאיר. אני את גרסיה משאיר. אתם נמצאים באיזה בועה? לא, אנחנו לא כל כך אוהבים. כאילו, גרסיה הוא פוטנציאל ענק, לא עשה כלום השנה לדעתי. כאילו, המספרים שלו זה ממש פינס לעומת הפוטנציאל שכולם מדברים. אבל יונתן, אני לא יודע למה הוא פחות מרשים אותי. נשבע לך, כן, כאילו. כן, כולה עשה 11 שערים, 11 בישולים. לא, סבבה, מספרים גבוהים, אבל זה... בסדר, במכבי תל אביב אמרנו, גרסיה, אם היה במכבי תל אביב, היה מן חשרים. אני עושה 15-15, אחי. בסדר, אנחנו נעשה עוד מעט. עוד מעט, בפודקאסט הזווית, קלקים, הפעם זה, שאני עובד, ואנחנו נראה איך אתם מסתדרים. חברים, תודה רבה לכל מי שהיה איתנו, תודה רבה לברק ולתמי שהתארחו בסוף, ואתם מוזמנים לשמוע גם את הפרק הבא של הזווית, אנחנו נהיה שם. אז תודה רבה, ולילה טוב, ו... יאללה בטר. יאללה בטר.